עיצוב התפיסה, ההיסטוריה והזהות של הדור הבא, נעשים באופן משמעותי באמצעות מערכת החינוך. כיצד מושפעים ילדים ממערכות החינוך הישראלית והפלסטינית? על השאלה הזו ביקשה תמרה ארדה, תשובה בסרטה החדש, זו הארץ שלי. טוב, אז אנחנו ערפתו כיף דוסל לכם נסאלי היי? بالضبط هاي لخصها حمزه ليش زي بيجي على كل السبب غبي ببيته وقلت له ايش بوزي بكل يهودي شبو كولا بكل اليهودي بشابه ولزمت لك لا لك بتصي بوت الارض وما افشار لا صوت كذا ايش زي يفسيك افشار لايف اوت הסרט זו הארץ שלי הוקרן בהקרנת בכורה במועדון אגדה השמאלית בשבוע שעבר בנוכחות היוצרת. אני חושבת שאכן מערכת החינוך הישראלית שיש לה את היכולת היום לעודד לפתרון ולראייה אחרת לא עושה את זה. אני לא בנוחה שלמערכת החינוך הפלסטינית יש את היכולת הזאת היום. במערכת החינוך הפלסטינית יש דגש על לאומיות שהוא גם דגש איכשהו שמנסה לתת לה לילדים האלה גם איזושהי ראייה של מי הם ומה הם. הסרט עוקב אחרי היחס לנרטיב ההיסטורי בחמישה בתי ספר. בחיפה, בכפר הבלעין, בנווה שלום, בהתנחלות איתמר ובמחנה הפליטים בשכם. בדיון שקימה היוצרת עם המשתתפים לאחר ההקרנה, היא סיפרה על האתגרים שאימם היא התמודדה. הלכתי וריאנתי הרבה הרבה מאוד מורים, ובעצם מתוכם בחרתי את המורים שהיו נראים לי מעניינים, ואז הייתי צריכה להגיש רשימה למשרד החינוך. הם כאילו כל הזמן באופן קונסיסטנטי פסלו את המורים מהצד השמאלי, זאת אומרת, באיזשהו שלב מצאתי את עצמי עם רשימה של משהו כמו 40 מתנחלים שהייתי יכולה לבחור בלי שום בעיה קיצוני יותר או עוד יותר, ובעצם לא היו לי מורים מהצד השמאלי. הסרט הוצג בפסטיבלים ברחבי העולם ויוקרן בסינמטקים ברחבי הארץ החל מ-20 באפריל.